חמאס עשה שגיאה חמורה שהוא החליט לירות על מדינת ישראל, וצהל יצא להתקפה שבמהלכה אנחנו פועלים על בסיס תוכניות שהכנו מראש, ויש לפנינו עוד מספר שלבים שמוכנים. אנחנו תוקפים בעוצמה רבה שכוללת הישגים רבים שהובילו לפגיעה משמעותית מאוד במערך הייצור של חמאס וגאפ, באמצעי לחימה שייקח הרבה מאוד זמן לשקם אותם. במקביל, אנחנו במאמץ של הגנה, אוויר, ים, יבשה, שהמשמעותי אולי ביותר זה מאמץ ההגנה מפני טילים ורקטות, שאתם אחראים לו במידה מוחלטת. זה מאמץ חשוב, כי כולנו מגינים על אזרחי מדינת ישראל, ואלה ימים לא קלים לאזרחי מדינת ישראל. אני מקבל מהם חיזוקים ואני רואה את כוח העמידה שלהם, אבל אני מוצא את ההזדמנות לחזק אותם ולהביע הערכה כלפיהם, ואנחנו נעשה הכל, הכל, כדי להגן עליהם באופן המוצלח ביותר.